לא קל ליצור צוותים מנצחים בעסקים, אבל מה לעשות, זה מה שנדרש כדי לקחת עסק מצליח ברמה נמוכה ולהפוך אותו לעסק מצליח ברמה מאוד מאוד גבוהה. בסרטון הזה אני רוצה לדבר איתכם על 5 מאפיינים של צוותים מנצחים. רגע לפני, אם אנחנו כבר מכירים, טוב לראות אתכם שוב, ואם זו פעם ראשונה שאנחנו נפגשים, אז ברוכים הבאים. אני עמרי כהן, והערוץ הזה הוא המקום שבו אני מלמד אתכם שיעורי תכלס על כסף, עסקים והתפתחות אישית, שבזכותם הפכתי למיליונר לפני גיל 30, כדי שגם אתם תוכלו להיות עשירים ולחיות בסגנון החיים שאתם חולמים עליו. בכל יום אני מעלה סרטון חדש שיעזור לכם להשיג את זה. אז תרשמו לערוץ ותלחצו על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. ועכשיו, בואו נדבר תכלס. אז המאפיין הראשון של צוותים מנצחים הוא הם בוטחים זה בזה. לא הגיוני שצוותים מנצחים יעבדו יחד כשהם לא בוטחים אחד בשני, ולכן זה המאפיין הראשון, ולמען האמת הדי מובן מאליו. המאפיין השני, הם מתווכחים בלי מסננים. עכשיו הם לא מתווכחים לשם הוויכוח, הם מתווכחים כי מבחינתם מה שמנצח זה הרעיון הטוב ביותר, ולא הבן אדם בעל הדרגה הרבה ביותר או בעל הסמכות הגדולה ביותר, זה לא רלוונטי. הם מתווכחים כדי להוציא מעצמם את הרעיונות הטובים ביותר, והם עושים את זה בלי מסננים. הם לא מנסים להבין אם מה שאני אגיד יפגע באדם מסוים או לא יפגע באדם אחר, הם פשוט מאוד יודעים שכל מה שהם אומרים זה בהקשר לדבר הספציפי הזה, כדי להשיג את המטרה, למצוא את הרעיון הטוב ביותר, ולכן הם מתווכחים בלי מסננים. המאפיין השלישי הוא הם מתחייבים להחלטות ולפעולות. ברגע שמתקבלת החלטה, זה לא משנה אם חלק הסכימו עליה וחלק לא. ברגע שהתקבלה ההחלטה, כולם מסכימים על ההחלטה וכולם מתחייבים לפעולות מאוד ספציפיות. זה לא משנה מה כבר חשבתי על הרעיון, אם הייתי בעד או נגד. ברגע שהתקבלה ההחלטה, כולם כאחד. המאפיין הרביעי, הם דורשים אחריות האחד מהשני. הם לא מחכים שהבוס יבוא לעובד מסוים שלא עושה עבודה טובה ויגיד לו נו נו נו. הם אומרים נו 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 האחד לשני. הם אחראים האחד לשני. הם לא מחכים שהבוס יעשה את העבודה, אלא הם רואים כל אחד כאחראי למעשים שלו. למה? פשוט מאוד. כי אם אחד לא יעשה את העבודה שלו, כל הצוות ייכשל. כי צוות זה אומר שכל אחד תלוי בעבודה של השני כדי להשיג את התוצאה הסופית. הם לא רוצים להיכשל, ולכן הם דורשים אחריות האחד מהשני. והמאפיין החמישי והאחרון, הם מתמקדים בהשגת תוצאות. הם יודעים שלא משנה כמה פעולות הם יעשו, בסופו של דבר מה שיקבע עד כמה העסק שלהם מצליח, זה התוצאות שהם משיגים. ולכן הם מודדים את עצמם, והם דורשים שימדדו אותם בהקשר לתוצאות שהם משיגים, ולא בהקשר לפעולות שהם עושים. הם אנשים שהם מוכווני תוצאות, הם ממוקדי ביצועים, והם דורשים את הביצועים הגבוהים ביותר, לא רק מעצמם, אלא גם מהאנשים הנוספים שנמצאים בצוות שלהם. אם יש לכם עובדים, תשאלו את עצמכם לגבי כל אחת מהשאלות האלו. עד כמה באמת אנשי הצוות שלי בוטחים האחד בשני? עד כמה הם מתווכחים בלי מסננים? עד כמה הם מתחייבים להחלטות ולפעולות? עד כמה הם דורשים אחריות האחד מהשני? ועד כמה הם מתמקדים בהשגת תוצאות? בכל מקום שאתם רואים מקום לשיפור ואין עסק שלא צריך להשתפר לפחות באחד מהמדדים האלו, זה הזמן להבין מה אתם יכולים לעשות כדי לשפר את הדבר הזה ולעשות את זה. כי אם אתם רוצים לבנות צוות מנצח, אלה 5 המאפיינים שאתם צריכים ליצור בצוות שבעסק שלכם. אם אתם רוצים עוד עצות, לא רק על ניהול עובדים, אלא בכלל, כדי לקחת את העסק שלכם מהמקום שהוא נמצא בו היום למקום שאתם רוצים להגיע אליו, אני ממליץ לכם בחום לרכוש את הספר שלי. להצליח בגדול בעסק קטן, מדריך מעשי לבניית עסק משגשג ורווחי, אפשר לרכוש אותו ברשת חנויות סטימצקי וצומת ספרים, והוא ללא ספק יעזור לכם לבנות עסק משגשג ורווחי הרבה יותר מזה שיש לכם היום. ואם עדיין לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על התמונה שלי שמופיעה על המסך ולהירשם לערוץ, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. אני אראה אתכם בסרטונים הבאים.